جميلة أربعة مليون في الجنة ببوكر أربعة حتاج ما عايش ببوكر هكبرت عشان يمتع حلاب تحلاب سيدي ليت راو بحاجة שלום גברת רינה, מה שלומך מוטי? אני מאוד כועסת עליך, משה. מה קרה בתוקה? למה? אתה מכרת לי יוגורט מקולקל. אז לחלילה לא יכול להיות אצלי כל השחורה, תראי, הבטיחי את הפרישדר, תראי, יש לי מוצרים עם תאריך של שבוע הבא. בסדר, אבל אני אומרת לך שזה מקולקל, תראה בעצמך. נו, מה הבעיה? תתאם. מה לא טוב בזה? מה זה חמוץ? מה קרה לך? יוגורט, יוגורט צריך להיות חמוץ, כל העולם יוגורט. משה, אם אני הייתי אוכל את היוגורט הזה, אני הייתי מקבל את הרעלת קיבה. בחיים, על מה מדברת? אתה יודע מה אני אראה לך, אני אוכל את היוגורט הזה ולא יקרה לי שום דבר. ה! ה! אמרת לך, את סתם מתלוננת. חזרת מבית החולים, איך אתה מרגיש? אני לא יודע להגיד לך, טוב, הרבה יותר טוב, נשבע לך. שכבתי שבועיים בטיפול נמרץ נשימתי, היוגורט הזה כמעט הרג אותי טוטל. זה ממש לא נעים לי, ממש, אבל אני אמרתי שזה מקולקל. לא, מותק, את בסדר, וואלה, ליבי לא עלייך, את היית על הכיפק, מה צריך, מה הבעיה? זהו, תראה, שלשום קניתי אצל אשתך טונה, והקופסה הייתה נפוחה. אז מה? אז יכול להיות שהטונה לא בסדר. בחיים, עותק טונה בקופסה סגורה, לא יכול להיות מקולקל, זה יש בזה תכשירים, סודודיום גלוטומט. לא, לא, לדעתי זה מקולקל. מה פתאום? ריח על הכיפק של טונה, עכשיו ירו בדק, זה לא... אני רוצה את הכסף חזרה, זה מקולקל. רינה, את סתם מתעקה, אני יודעת מה, אני אראה לה, אני אוכל את הטונה, תראי, לא יקרה לי כלום. אין דבר כזה טונה מתקלקלת. מה? נבוא, נע, נעלדה. נע, אין טונה כזה. זה המצלת חוץ, סזיניה, אתה? כן. זה בעיה איתך, את סתם כל הזמן מתלוננת. בטח, מה? מה שלומך? משה? מה שלומך, משה? לא, בסדר, בסדר. כן? כן, חוץ משיש לי שיתוק ברגל שמאל מהסלמונלה שהיה בטונה, היה וירוס קשה, וחטפתי את החיידק הזה, אנטיפוקולוס, חלי חצי גב. אבל חוץ מזה אני בסדר, מקבל אינפוזיה בשלה, מרבקתי הרבה נזלים. שאני ממש מצטערת. לא, מותקת תרגישי רק שהשמעת באמת תלית, אין מה לעשות, את ממש עלה, כי אני עשם, אני עמור. כן. הרבה מנות קיבלנו. משה, יש לי פה גבינה טובה שאני קניתי פה אתמול, ויש עליה עובש. עובש, מותק, זה טבעי, הצרפתים אוכלים כל בוקר גבינות עם עובש ומסריחות. לא, לא. עובש זה סימן שהגבינה מקולקלת. מה פתאום? מה, את לא חר... אני אומר לך, אתה מתלונן, הגבינה? אה. עשרה. הקיבה שלי ארוסה, אני נכה 80% והגבינה צהובה. המצב לא ככה. הרופאים אומרים, אין הרבה זמן, אבל אני, ברוך השם, אופטימי. מה הבעיה? תראה, אני קניתי פה אקונומיקה, והיא לא טובה, היא לא מנקה כלום. אז זה ממש לא בסדר, אני חושבת שהיא ישנה ומקולקלת. לא, זה לא, זה לא, אני עוד רחמנות, לא. איפה? משה, זה לא בסדר, אני רוצה את הכסף חזרה. אני אשבע לך, אני אתעב אותה, תראי שהיא לא מוכרת. באמת. לא, לא, אל תשתה את זה. אני אשבע מה, ארבעה, אין, נקה מלמעלה. משה, אל תשתה את זה, לא משה.
אקונומיקה מצוינת.